בתורה כ"ב רבנו אומר יש חותם ויש חותם למעלה מחותם דהיינו שיש שני חותמות וחותם אחד זה בחינת ידיים ובחינת ידיים זה בחינת אמונה כמו שכתוב ויהי ידיו אמונה וזה החותם צריך שמירה יתרה שלא יתקלקל היינו שלא יתקלקל לאמונה וזה החותם החיצון כי אם הוא מתקלקל, יכולים להתקרב אל החותם הפנימי, ‫ויקלקלו את החותם הפנימי. והחותם הפנימי זה בחינת רגליים, שזה בחינת תיקון הברית. כך, רבנו, זה הדברים של רבנו, ‫ובאמת הדברים האלה מאוד סתומים. מה זה העניין של החותם? ומה זה העניין של שני החותמות? אחד חיצון, אחד פנימי, ‫והחיצון הוא... תודה. ‫החיצון נקרא בחינת ידיים, שזה בחינת אמונה. והפנימי הוא נקרא בחינת רגליים ובחינת תיקון הברית. אז צריך להבין מה, מה רבנו מתכוון במילים האלה, במושגים האלה, זה החותמות, חותם פנימי, חותם חיצון, אמונה ותיקון הברית. באמת רבנו מלמד אותנו פה יסוד מאוד מאוד גדול. חותם, דבר ראשון צריך להבין מה זה החותם, מה זה העניין של החותם. יש כמה וכמה פירושים על המושג חותם וכולם הולכים על דרך אחד, על, הסבר, על יסוד אחד. רבנו האריה הקדוש כותב שחותם בשינוי סדר האותיות אנחנו נקבל את המילה חומת. חותם הופך להיות חומת. ומה זה חומת? חומת ירושלים, חומת ציון. חומה, תפקיד העניין של החומה זה להגן עלינו. פעם כשהיו רוצים להגן על עיר אז היו מקימים סביב העיר חומה. החומה הייתה מגינה על העיר אומר, אומר רבי נתן מסביר בליקוטי ההלכות שכמו שעל עיר צריך להגן על ידי העניין הזה של החומה שזה חומת ירושלים וחומת ציון כך גם האדם צריך הגנה סביבנו אנחנו צריכים הגנה מדוע? כי יש סביבנו יש כוחות שרוצים להזיק לנו והכוחות האלה הגמרא אומרת אילו היה ניתן לעין רשות לראות אז היינו לא היינו יכולים להתקיים מרוב פחד אם היינו רואים מה נעשה, מה נעשה סביבנו, זה הקדוש ברוך הוא ברא, ב... ברא בבריאה, כי הוא רוצה את זה לצורך העבודה, לצורך הבחירה, הוא ברא כוחות לא טובים, זה נקרא כוחות של מזיקים וכן הלאה, שהם רוצים להזיק לנו, מה אנחנו יכולים לעשות כדי להישמר מפניהם, כדי להקים סביבנו חומות שלא יבואו ויזיקו לנו המזיקים האלה, אז זה, זה כל היסוד של התורה הזאת, מה שרבנו אומר, אנחנו צריכים לעשות חותמות חותמות זאת אומרת לעשות סביבנו חומות ברגע שאנחנו בונים סביבנו חומות החומות האלה מגינים עלינו שהם לא יכולים להגיע אלינו ברגע שהחומות האלה נפרצים החומות האלה נפרצים אז הם יכולים להתחיל להזיק לנו מה זה ההיזק שלהם? ההיזק שלהם זה בכמה, בהרבה בחינות אבל בעיקר הם מתחילים לזרוק עלינו חיצים והחיצים שהם זורקים עלינו הם מתחילים לבלבל אותנו פתאום האדם נופל לכעס האדם נופל לגאווה אחד החיצים זה די נדיר בדור שלנו, אבל אחד החיצים שלהם, זה נקרא, פעם זה היה, זה בדורות הקודמים היה, זה נקרא תאוות ממון. זה בדור שלנו, ברוך השם, זה כבר לא קיים העניין הזה של תאוות ממון, אבל פעם זה היה קיים תאוות ממון, אני לא יודע אם אתם, הצעירים, לא זוכרים את זה, אולי המבוגרים זוכרים שפעם היה כזה מושג. עכשיו, מה זה תאוות ממון? תאוות ממון, אדם קם בבוקר, והוא פה, הוא אומר, מודה אני לפניך, ישר הוא רואה שטרות של דולרים מתחילים לרחף באוויר, הוא אומר מה הם עושים פה בחדר, מיד הוא מתחיל להתחבר איתם, להתקשר איתם, יש כאלה על פי היסוד שרבנו אמר, שקמים בבוקר אומרים הריני מקשר את עצמי עם כל המטבעות שבעולם ומיד הוא מברר איזה מטבע היום הכי חזק, והוא אומר ובפרט עם היורו, אם זה היום היורו, בפרט עם היורו או בפרט עם הדולר וכן הלאה, הוא מברר מה, הדולר, מה המטבע החזק בעולם, אז פתאום האדם וגם פתאום הבלבולים בתאווה הידועה, יש אנשים אומרים תשמע כבר שלושה חודשים לא היה לי שום מחשבה, אז הוא בטוח שזהו, הוא בטוח שאם שלושה חודשים הוא, הוא לא היה לו בלבולים אז הוא כבר נקי מזה, הוא פתאום יום אחד הוא קם בבוקר ואיך שהוא פותח את העיניים הוא רואה עוגות קצפת כל הזמן, זה, יש כאלה שמקיימים שבעיתי עוגת קצפת לנגדי תמיד, הוא לא מפסיק לחשוב על זה, הוא לא מבין בכלל מאיפה זה בא הוא אומר אבל שלושה חודשים לא חשבתי על זה, עכשיו זרקו עליך חץ, זורקים, זורקים חצים. באמת צריך לדעת, יש כוחות שמזיקים, יש כוחות שכל הזמן רוצים להפיל אותנו, כל הזמן רוצים להכש, להכשיל אותנו. כדי להתמודד איתם, זה מה שרבנו אומר, צריך לבנות חומה. בהמשך נראה שיש כמה וכמה דרכים ובחינות בבנייה הזאת של החומה. אבל הבנייה הזאת של החומה, זה אנחנו לא יודעים איך לעשות את זה. איך האדם יודע? כי זה רוחני. אנחנו קוראים לזה חומה, אבל בוודאי שהכוונה היא חומה רוחנית, איזשהו סוג של הגנה רוחנית. וצריך לדעת, כשיש סביבנו את ההגנה הרוחנית הזאת, אז הם לא, יכולים, הם לא יכולים להגיע אלינו. ברגע שנפרצה החומה הזאת, הם יכולים להגיע אלינו. ופה בתורה, כל התורה הזאת, שרבנו מלמד אותנו, זה איך לבנות, בעצם איך לבנות את החומות. איך לבנות את החומה, רבנו אומר שיש חומה חיצונית ויש חומה פנימית, החומה החיצונית רבנו קורא לזה אמונה, בחינת ידיים, בחינת אמונה, והחומה הפנימית זה בחינה של תיקון הברית, שמירת הברית ושתי החומות האלה כשאנחנו יודעים איך לבנות אותם אז אנחנו יכולים בעצם לאט לאט לבנות סביבנו הגנה וככל שאנחנו בונים את החומות ככה פחות הם מטרידים אותנו זה, ואנחנו יודעים מן הסתם כל אחד יודע שבדור שלנו זה כבר ברמה של שיגעון היצר הרע היום לא רוצה להפיל אותנו באיזה תאווה או באיזה מידה רע, הוא רוצה לעשות אותנו משוגעים זה, זה כבר יצר רע חדש בדור הזה זה כבר לא מסתפק היום שאדם ייפול פעם היה, אדם היה נופל באיזה עבירה איזה תאווה אז היצר רע אומר קיבלתי את שלי היום זה בכלל זה לא, זה לא כביכול זה אפילו לא מתחיל אצלו, עד שהוא לא עושה את הבן אדם משוגע גמור הוא לא עוזב את הבן אדם, ואנחנו רואים לכן העולם בבחינה שהולך ומשתגע, זה כל האתרים, זה כל האתרים של האינטרנט וכל מה שעולה ברחובות וכל כל המסיבות וה, והסמים זה רואים זה לא להפיל אדם בעבירה, זה להפוך בן אדם להכניס אותו לבית משוגעים, זה אם הוא יהיה באברבנל אז איכשהו הוא מתחיל קצת לקבל את שלו היצע לא, זה לא מובטח שגם שם הוא יעזוב אותו, אבל לפחות קודם כל לשלוח אותו לאיזה מוסד טיפולי. זה להכניס שיגונות בתוכנו. אנחנו צריכים לדעת מה אנחנו, מה העבודה שלנו כנגד זה. ויש עבודה, צריך לדעת, נכון שהיצע הרע בתוקף גדול מאוד, זה ותדה משיחה, תנאים אמרו יבוא משיח ולא נהיה בניסיונות שלפני הגאולה, זה מה שהגמרא אומרת, שהתנאים אמרו יתי ולא החמינה, אז אנחנו צריכים לדעת איך בונים, מהי הדרך לבנות למעשה, מהי הדרך לבנות את החומות ואת ההגנות בזמן הזה. רבנו בכללות, בכלליות רבנו אומר לנו שני דברים, אמונה ושמירת הברית. אבל באמת צריך לדעת מה זה יותר הלכה למעשה ומה זה יותר בפרטיות העבודה של האמונה והאמונה של, של שמירת הברית. כי זה לא דברים פשוטים, אף על פי שאם אדם יודע את זה בכלליות זה טוב אבל עדיין זה העיקר חסר כי צריך עבודה פרטית בדבר הזה ולהוריד את זה ליום יום שלנו בכלים ובדרכים שאנחנו יכולים לעבוד את זה כל אחד במקום שבו הוא נמצא וכל הניסיונות וההתמודדויות שכל אחד מאיתנו עובר. אז הנקודה הראשונה רבנו אומר החומה החיצונית נלך מבחוץ פנימה החומה החיצונית זה חומת האמונה מה זה הנקודה של אמונה הרי אם אדם ברוך השם יודע שיש בורא לעולם מאמין שנתן לנו את התורה כבר יש לו יסוד של אמונה אבל רבנו מלמד אותנו יסוד מאוד גדול בדבר הזה זה נקרא אמונה בכלליות אנחנו צריכים להוריד את האמונה רבנו קורא לזה להוריד את זה ללב וידעת היום ושיבותי על לבביך כי השם הוא האלוקים ולהוריד את זה אחר כך רבנו אומר לכל הגוף שכל הגוף יהיה מאיר באמונה מה זה הכוונה כל הגוף מאיר באמונה הכוונה היא שבכל פרט שבחיים שלנו נזכה לחיות את הנקודה של האמונה בכל מה שעובר עלינו וברוך השם היום עובר הרבה מאוד על כל אחד ואחד אין ספור דברים עוברים על כל אחד ואחד רבינו אומר היסוד הראשון זה לראות איך אנחנו זוכים לחיות את כל המציאות הזאת באמונה כדי להבין את זה אנחנו צריכים גם לדעת בעצם מה, עם, מה עם חלקי האמונה ומה העבודה, מהם המדרגות שאנחנו צריכים לעבוד עליהן באמונה. בכלליות יש שתי מדרגות, בעניין האמונה יש בכלליות שתי מדרגות. דבר ראשון זה נקרא להמליך את הקדוש ברוך הוא באופן כללי, לדעת שהשם מלך עושה את הכל, פועל את הכל, ואין שום כוח בבריאה חוץ מהקדוש ברוך הוא. העולם הזה הוא מטעה. חז"ל קוראים לזה עלמא דה שיקרא, העולם הזה נקרא עלמא דה שיקרא, למה הוא נקרא עלמא דה שיקרא? נתבונן קצת בעומק הדבר, זה לא בגלל שמשקרים בעולם הזה, גם כשאומרים אמת יש הרבה שקר בזה, נבין, נתבונן בדבר הזה, אנחנו כשאנחנו מסתכלים סביבנו, אנחנו רואים הרבה כוחות שפועלים בעולם, אם זה בתחום החיצוניות של העולם, יש ממשלות, יש מחשבים, יש מדע, יש התקדמות, יש טכנולוגיה כל זה, כל זה בעצם, זה בחינה שזה נקרא בחינה של מסכים שמסתירים מאיתנו את הנקודה של האמת בכל המציאות. מה זה, מה, מה זה ההסתרה? ההסתרה זה שנראה לנו, אנחנו מרגישים, אנחנו לפעמים גם מאמינים, לפעמים גם חושבים את זה, יכולים אפילו להגיד איזשהו רעיונות על הדבר הזה, שיש איזו מציאות אחרת חוץ מהקדוש ברוך הוא. שיש פה איזו פעולה אחרת חוץ מהקדוש ברוך הוא, אם אדם יושב לפעמים ומתעסק באיזשהו נושא מסוים, פעם יושבים כמה חברים, מדברים עכשיו מה, מה קורה עם איראן, אוהבים אותנו או לא אוהבים אותנו איראן, הרבה פעמים השיחות נכנסות בעצם למקום כזה שאנחנו לא שמים לב, אנחנו נותנים להם מציאות, אנחנו, אנחנו נותנים מציאות לאיראן, נותנים מציאות לטראמפ, נות, נותנים מציאות לנתניהו, לטכנולוגיה, מתפעלים מכל מיני דברים שקורים בעולם, אנחנו צריכים לזכור שבאמת הנקודה הראשונה, היסוד הראשון של האמונה זה, זה לדעת שבאמת אין שום מציאות של כוח שפועל בעולם, אין שום כוח שפועל בעולם חוץ מהקדוש ברוך הוא, ואדרבה ככל, ככל שאנחנו רואים לכאורה דברים יותר קובעים, יותר משפיעים, יותר בעלי <coughs> כוח ושלטון שם צריך לדעת שיש להם פחות מציאות וזה מה, שהג... מה שאומר שלמה המלך לב מלכים ורוזנים ביד השם צריך לדעת אדם עד שהוא, עד שהוא רץ להיות ראש ממשלה אז יכול יש לו עוד איזה שהיא תודה רבה יש לו עדיין איזה דעה עצמית בפני עצמו הרבה פעמים רואים אדם נבחר להיות מנהיג אז הוא משנה את כל, הדע... את כל הדעה שלו כל התפיסת העולם שלו משתנה שואלים... שואלים עליו למה אתה הרי אמרת חשבת האמנת א' ב' ג', פתאום נבחרת הכל מתהפך. צריך לדעת הוא לא אשם. למה? לפני, לפני שהוא נבחר הוא היה אדם בפני עצמו הוא יכול לחשוב מה שהוא רוצה. ברגע שהוא נבחר מה קורה? אומר שלמה המלך לב מלכים ורוזנים ביד השם. באותו רגע שנבחרת הפכת להיות כלי של הקדוש ברוך הוא. לפני זה היית בן אדם עכשיו אתה דיסק עכשיו אתה דיסק של הקדוש ברוך הוא. אתה לא יכול להחליט בכלל מה, ש... מה שאתה רוצה. לכן ככל שאדם יותר עם כוח ושלטון והשפעה הוא יותר כביכול לכאורה נכנס לידיים של הקדוש ברוך הוא זהו הוא כבר לא מציאות בפני עצמו זה היסוד הראשון קצת להתחיל לברר את המושג של עלמא שיקרא. זה אנחנו צריכים הרבה לעבוד על הנקודה הזאת ללמוד שיחות חברים בירורים של אמונה שבזה אנחנו בעצם ממליכים את הקדוש ברוך הוא ומאירים לאט לאט לתוך הלב שלנו שאין עוד מלבדו את היסוד הזה אחד, אחד העצות שהתורה אומרת, הזוהר הקדוש קורא לה מצוות עצות, תרי"ג איטין, תרי"ג עצות. עצות למה? עצות לאמונה, עצות לעשות את הרצון של הקדוש ברוך הוא. אחד המצוות שמאוד מאוד עוזרות לנו להאיר את זה בתוכנו, זה המצווה שהיא בעצם יסוד האמונה, זה קריאת שמע. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. בשעה שאנחנו אומרים, נתבונן קצת מה אנחנו אומרים בשמע ישראל. שמע ישראל בעצם אנחנו, הכוונה של שמע ישראל, על פי הפשט של הדברים זה, פנייה לעצמנו ופנייה לכל נשמות ישראל להקשיב ולהאזין למה שאנחנו הולכים עכשיו להגיד. אבל זה הכוונה, אז אנחנו מכוונים שאנחנו בעצמנו וכל נשמות ישראל עכשיו ישמעו את מה שאנחנו הולכים עכשיו להגיד. לכאורה זה מאוד קשה, איזה מין כוונה זאת? אדם יושב, אומר, יושב בבית כנסת, אומר שמע ישראל, מי שומע אותו? ומי שיושב סביבו גם לא מקשיב לו, הוא בעצמו גם כן אומר עכשיו קריאת שמע. אז מה המשמעות, מה העניין הזה להגיד, לכוון שכרגע הקשיבו והאזינו כל נשמות ישראל לקריאת שמע שאני הולך להגיד עכשיו? מי שומע אותך? אף אחד לא שומע אותך. הרבה פעמים גם מתפללים ביחידות, אומרים שומע ישראל ביחידות. אז, אז מה המשמעות של הדבר להגיד שכל נשמות ישראל יקשיבו עכשיו שזה בעצם התוכן שמע ישראל במילים המילים שמע ישראל תשמעו כל נשמות ישראל אף אחד לא שומע אותך הלוואי שאנחנו נשמע את עצמנו אז מה, מה אנחנו בכלל פונים לכל נשמות ישראל עכשיו שיקשיבו אז כתוב, כתוב בספרים הקדושים שיש פה דבר מאוד עמוק עכשיו אתה שאתה פונה ומכוון שכל נשמות ישראל יקשיבו אותך תדע לך שכן לפי האמת עכשיו כל נשמות ישראל הולכים להקשיב לך מה הכוונה אתה הולך להגיד השם אלוקינו ההוא בעל הכוחות כולם, מה זה הכוונה בעל הכוחות כולם? אין שום מציאות פועלת בבריאה בעולם שלנו, בכל העולמות הרוחניים, בכל המציאות, אין שום כוח אחר חוץ מהקדוש ברוך הוא, אין עוד מלבדו, הוא בעל הכוחות כולם, הוא עושה את הכל ופועל את הכל, עשה עושה ויעשה, היה הווה ויהיה, אין עוד מלבדו, הוא עושה את הכל, זה הכוונה שלנו, אז אנחנו יכולים לכוון שאנחנו נשמע את זה מה זה כל ישראל ישמעו את זה? כתוב בספרים הקדושים שברגע שאנחנו אומרים שמע ישראל צריך לדעת באמת כל נשמות ישראל עכשיו מקבל, מקבלות התנוצצות והערה של אמונה מהשמע ישראל של כל אחד. זה הכוונה שהסכיתו וישמעו כל נשמות ישראל שאנחנו אומרים במילים שמע ישראל. באמת כולם עכשיו שומעים את הקריאת שמע הזאת אבל באיזה רמה באיזה רובד הם שומעים הנשמות שומעות לא האוזן הגשמית שומעת אלא הנשמות יכול להיות שיש קרבה בין הנשמות ויש שיחה בין הנשמות צריך לדעת הנשמות כל הזמן מדברות ביחד מעבר לדיבור הרגיל נשמות ישראל מדברות יכול להיות שלראובן שגר פה בחולון ומתפלל פה בחולון יש חבר מאוד מאוד טוב ברמה הנשמתית הוא לא מכיר אותו בעולם הזה הוא לא מכיר אותו אבל הנשמות הן מאוד מאוד קרובות הנשמה שחברה שלו עכשיו היא נמצאת בלוס אנג'לס בעולם הזה יש פה ריחוק גיאוגרפי בעולם הנשמות אין לזה שום משמעות ראובן אומר פה בכנסת בחולון בהתעוררות הלב גדולה שמע ישראל השם אלוקינו עכשיו החבר שלו בלוס אנג'ס יכול להיות שעכשיו הוא, הוא באמצע איזו עסקה פתאום הוא יתחיל לחשוב על הקדוש ברוך הוא פתאום הוא יקבל הרהורי תשובה מה, מהקריאת שמע של ראובן פה למה? כי הם חברים מאוד קרובים בנשמות הנשמות ישראל מי שמכוון יצא לו פעם להגיד קריאת שמע מתוך עומק עומק הלב יכול להיות שעכשיו עשרת אלפים אנשים קיבלו פתאום הרהורי תשובה להתחיל לחשוב על הקדוש ברוך הוא כמו ש... מישהו סיפר לי היה באיזה מסיבה בגרמניה פתאום התחיל לחשוב על הקדוש ברוך הוא אנחנו לא יודעים מאיפה זה בא אז היה בראש השנה תשע"ו יכול להיות שמישהו עמד באומן חבר טוב שלו שהוא לא מכיר אותו בעולם הזה הוא לא מכיר אותו חבר טוב שלו אמר קיבל פתאום התעוררות של שמע ישראל ב... ב... להגיד את זה בהתעוררות הלב פתאום הוא נמצא במסיבה פתאום הוא מתחיל לחשוב על הקדוש ברוך הוא בראש שנות תשע"ז הוא כבר היה באומן ומי שלא קם בנץ הוא כבר גער בו. הוא אמר לו הגענו לאומן איך זה לא קמים בנץ? אמרו לו מאיפה באת? בא עכשיו אתה מטריד אותנו? אנשים בשלוש וחצי לפנות בוקר רוצים לישון. הוא אומר להם לא, אני לא ישנים באומן בשעה הזאת לא ישנים. חברים שלו באו וסיפרו לי, הם אמרו לי תגיד לו תגיד לו שיירגע הוא לא נותן לנו לישון. אמרתי להם הוא לא יכול הוא לא יכול להירגע. עד לפני חצי שנה הוא כל הראש השש שנה לפני זה הוא עשה במסיבות טבע, כל הלילה רקדו, הוא לא יכול לישון בלילה. זה, זה טבע, אדם שלא יכול לישון בלילה. <laughs> עכשיו, עד עכשיו הוא לא ישן במסיבות טבע, עכשיו הוא לא ישן באומן. עכשיו הוא, כל, כל כולו אש לרבנו ברוך השם. אז זה, זה שמע ישראל השם אלוקינו ואנחנו מעוררים את כל הנשמות. אבל פה לכאורה יש קושייה. לכאורה פה יש קושייה לדבר הזה. אם אנחנו עם שמע ישראל מעוררים את כל הנשמות. השם אלוקינו כוונת הדברים זה אין עוד מלבדו, כל המציאות, כל הבריאה, כל, ה כל הכוחות כולם זה הקדוש ברוך הוא. אם כן, למה, מה הסיבה שאנחנו אומרים השם אחד? מה יש לנו להוסיף בשם אחד? הרי בשם אלוקינו אמרנו שכל הכוחות של כל העולם, כל המעשים, היה, הווה ויהיה, הכל זה רק הקדוש ברוך הוא. מה יש לנו עוד להגיד בשם אחד? מה, מה, מה יש לנו להוסיף בזה? הרי בשם אלוקינו המלכנו אותו, זה בכוונה, המלכנו אותו על כל, על כל כוחות הבריאה, זאת כל הפעולות, הכל זה הוא. מה אנחנו צריכים להגיד עוד השם אחד? מה יש לנו, מה יש לנו להוסיף כשאנחנו אומרים השם אחד? לכאורה, היינו מספיק להגיד, שמע ישראל, השם אלוקינו. למה צריך להגיד השם? השם אחד. אבל באמת פה תמונה, בנקודה הזאת תמונה למעשה כל היסוד של שלמות האמונה. להגיד השם אלוקינו שהוא פועל את הכל, זה אמונה. אבל זה לא אמונה שלמה, זה חסר באמונה עדיין. מה חסר? מה חסר שאנחנו צריכים להוסיף גם את המילים השם אחד? מה חסר? ניתן דוגמה לדבר. יש יהודי שאומר, ברוך השם, הוא מאמין, הוא לומד, הוא מתבודד, התקרב לרבנו. נשאל אותו את השאלה, אתה מאמין שהשם עושה את הכל? הוא אומר, בוודאי, השם עושה את הכל. אני כל יום, כל יום ויום, אני רק מסתכל, מתבונן, מדבר ומתחזק שהשם עושה את הכל. בסדר, ברוך השם. בן אדם מאמין, הוא אומר, הוא אומר אמת, הוא לא אומר סתם. אבל עכשיו נשאל אותו עוד שאלה. מכל מה שהוא עושה לך, הקדוש ברוך הוא, בוא אני רוצה לשאול לך שאלה, כמה לטובה וכמה לא לטובה. פה הוא ככה חושב, הוא אומר, אני אגיד לך את האמת, 97% לטובה. יש לו ציון טוב, 97 הוא קיבל. אבל יש איזה 3% שזה לא לטובה. מה מה קרה, מה ה-3%? מה מפריע לך? הוא אומר, תראה, אני אגיד לך את האמת, בוא ראשם, יש לי ארבעה ילדים חמודים. כל חודש חסר לי אלף דולר, עוד אלף דולר, הכל, הכל, יהיה, הכל יהיה מושלם. אני לא רוצה עכשיו, הוא אומר לי, אני לא רוצה לנסוע לטיולים, לא רוצה עכשיו לעשות סקי באלפים, לא חושב על שיגעונות, בסך הכל רוצה להביא את כל הפרנסה שהבית צריך ביישוב הדעת, בלי חובות, לשלוף את הילדים לחדר, לקנות להם מחברות, כל מה שהם צריכים, זה הכל. חסר לי כל חודש אלף דולר על הדבר הזה. האלף דולר האלה, אומר, לדעתי, היה יותר טוב אם היה את האלף דולר, אם היה את האלף דולר היה יותר טוב, אז מה, מה זה היה יותר טוב אם היה את האלף דולר? הנקודה הזאת בעצם, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא עושה 97% מכל מה שהוא עושה הכל לטובה, אבל 3% חסר, חסר פה באלף דולר האלה, חסר שהכל, שזה הכל לטובה. פה עיקר העבודה של שלמות האמונה זה בנקודה הזאת, שאנחנו אומרים השם אחד, המילה אחד היא מתייחסת אל לא שהשם עושה את הכל והוא רק אחד אלא זה מתייחס למשהו אחר שכל מה שהוא עושה זה לאחדות אחת למטרה לעניין אחד יש פה עניין אחד יסוד אחד מה זה הדבר הזה הכל לטובה לא 97 אחוז לא 98 לא 99 אחוז לטובה אלא גם האלף דולר החסרות זה גם כן לטובה זה השלמות של האמונה ובאמת זה החלק הכי קשה החלק הכי קשה בבניית האמונה שבתוכנו, להאיר את, את האמונה בתוכנו זה להאיר את הנקודה הזאת, להאיר את הנקודה הזאתי, שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל, זה לכלות את זה בשלמות ש, שזה הכל לטובה. זה עבודה של כל החיים שלנו. השם אחד להאיר את הנקודה. לכן השם אלוקינו, 17 השם אלוקינו, הוא עושה את הכל. השם אחד, כל, כל מה שהוא עושה גם זה הכל לטובה. וכמה ניסיונות וקשיים והתמודדויות יש לנו במשך היום יום בחיים הפרטיים שלנו כמה ניסיונות יש לנו לחיות את זה איפה אנחנו יכולים להבחין שאנחנו לא נמצאים בשם אחד איפה הכוונה איפה חסר לנו בנקודת השם אחד איפה אנחנו יכולים להרגיש שחסר לנו בשם אחד יש סימנים לדבר לא תמיד אדם יכול לדעת עכשיו אם הוא כן חושב שהכל לטובה כן מרגיש שהכל לטובה אבל יש סימנים לדבר, מהם הסימנים לדבר? יש שלושה סימנים, בשלושה סימנים האלה תדע אם אתה נמצא בשם אחד, מהם השלושה סימנים? כעס, עצבות ופחד, אם אדם עכשיו כועס או אדם עצוב ממשהו או אדם מפחד ממשהו אתה לא נמצא בשם אחד, זה הסימן, למה? כי אם אתה כועס עכשיו על מישהו מישהו יכעיס אותך ועכשיו, עכשיו יכול להיות שלפי האמת אתה צריך ללכת עכשיו לתת לו מכות, אולי, יכול להיות שזה האמת, צריך להרביץ לו, זה, זה דין תורה ללכת להרביץ לו, לפעמים גם דין תורה זה להוריד לא, לא לו את הראש, זה דש, זה לפעמים, זה גם כן תיקון כזה בעולם, יכול להיות שכל אחד הוא מלך, מלך דן יחידי, אפשר לדון יחידי אותו בכמה שיטות חיסול, אבל הנקודה היא לא מה צריך להגיב לו, אלא הנקודה היא אחרת, מה אתה מרגיש בלב? האם אתה נכנסת עכשיו להקפדות, לכעסים, שאתה כל כולך רק רוצה לבער את הבן אדם הזה מן העולם ולהביא אותו לתיקון הכללי שלו, לעשות לו טובה נצחית ולהביא אותו לתיקון הכללי, אולי רבנו יתעבר בך, אתה רוצה עכשיו לתקן אותו תיקון כללי, אולי זו הנקודה עכשיו. אם אתה מרגיש כעסים, הקפדות, על הבן אדם, זה אתה לא חי את השם אחד. למה? כי אם אתה חי את השם אחד, אז קודם כל אתה לא כועס, למה אתה לא כועס? כי מה שעכשיו הוא נתן לך מתנה, ‫אותו יהודי נתן לך מתנה. ‫ומה זה מתנה? הוא שלח לך אה, משאית של יהלומים. יכול להיות שהוא שלח לך משאית של יהלומים, אתה רק לא יודע שהוא שלח לך ‫משאית של יהלומים. אתה לא ראית טוב, התבלבלת. מה זאת אומרת? כל ביזיון שמבזים בן אדם, ‫הרב ברלנד אמר לפני כמה ימים, שולחים לך משאית של יהלומים. אם זה ביזיון גדול, זה שלוש משאיות של יהלומים. אנחנו יכולים להיות עשירים גדולים. רק מה, אנחנו לא מסכימים לקבל את היהלומים, אנחנו ישר מתחילים לריב עם הנהג של ההובלה שהביא לנו משאית של יהלומים, מתחילים לריב איתו, שולחים אותו, שולחים את כל ביזיון, זה, זה משאית של יהלומים. ברגע שאנחנו נכנסים לכעס, להקפדה על הבן אדם, מה זה אומר? אנחנו לא חיים ש... שבעצם השם אמר לו כלל, השם אמר, שלח אותו. זה חסרון בעצם בשם אחד. זאת אומרת, אנחנו לא רואים את הטובה לא רואים את הטובה של הקדוש ברוך הוא. ואיך זה מתגלה? זה מתגלה בכעס ובהקפדה שבתוך הלב שלנו. כי באמת, אם אדם יודע שהביזיון הזה מאת הקדוש ברוך הוא, ומי יודע כמה המתקות דינים, עכשיו זה ממתיק מעליי. אם הייתי רואה את האמת, מן הסתם עכשיו בביזיון הזה הייתי רוקד עכשיו. עכשיו הייתי עושה ריקודים מה, מהביזיון הזה. אם הייתי רואה את האמת, אם הייתי, מעבר למסך. אם אני כועס עליו, זאת אומרת, שאני לא רואה, או שאני לא רואה אותו ששליח של הקדוש ברוך הוא, או שאני לא רואה אותו, אולי לא אני רואה שהוא שליח של הקדוש ברוך הוא, אז באמת אני כועס גם עליו וגם על הקדוש ברוך הוא, מה שלחת אחד כזה אליי? מי, מי צריך אותו עכשיו? זה לפני כמה ימים ניגש אליי מישהו שיש לו ילד בעייתי, הוא אומר לי מה שלחו לי את הילד הזה? לא אפשר היה להחליף, להחליף, להחליף את הנשמה? זה, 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 היה, זה היה הסיפור בגמרא, חזקיהו ראה ברוח הקודש, לפני שהגיע אליו הבן שלו מנשה הרע הולך להעמיד צלם בהיכל, הולך לעשות פה בלאגן גדול הבן שלו. אמר לא רוצה, לא אותו, לא את הבן, לא מתחתן, לא רוצה להביא שום דבר לעולם. בא אליו ישעיהו הנביא ואמר לו, זה פגם גדול מאוד באמונה. התורה אומר לך לעשות, פרו ורבו מילאו את הארץ, מה אתה מתחכם? יש לך רוח הקודש? בסדר, יש לך רוח הקודש, ראית? שיהיה לך בן בעייתי. אתה לא, זה לא חשבונות שלך. זה שבמקרה יש לך רוח הקודש, זה לא אומר שמותר לך לפעול על פי רוח הקודש. רק הודיעו לך שזה מה שהולך להיות, תתכונן, אבל אתה לא יכול לבטל את הדבר הזה. אז העבודה היא, בעניין הזה של הכעס, זה כל המציאות שעוברת עלינו, וכל כך הרבה פעמים לא, לא מצליחים, לפעמים זה בני אדם גורמים לנו לא, לא להצליח, לפעמים בן אדם מבזים אותנו, לפעמים אף אחד גם לא גורם לנו לא להצליח, אנחנו סתם לא מצליחים, אנחנו עם עצמנו לא, לא מסתדרים, לא מצליחים. ברגע שאנחנו נכנסים למציאות הכעס וההקפדה, זה בעצם צריך לדעת, זה חוסר שלמות, זה איזשהו פגם בקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא. לכן זה כל העולם, כל מצוותיך האמונה, אומר דוד המלך, כל התורה ניתנה לנו בשביל האמונה. ברגע שאנחנו נופלים לכעס, חסר פה בעצם בכל התיקון שלנו. אנחנו צריכים לעבוד על זה, ודאי שכולנו כועסים, כולנו נופלים לזה, אבל שנדע מה העבודה שאנחנו צריכים לעשות. שאנחנו אומרים השם אחד בקריאת שמע לכוון על הנקודה הזאתי מה זה השם אחד? שאנחנו אומרים את המילה אחת שכל מה שהשם עושה הכל לטובה. הכעס זה ניתוק זה פירוד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא לכן צריך לתקן את הנקודה הזאת. עצבות זה גם אותו דבר אדם עצוב למה אתה עצוב? אם אתה עצוב משהו פה לא מסתדר משהו פה לא בסדר משהו פה לא בסדר מי עשה שזה לא יהיה בסדר? מה זאת אומרת מי עשה? אין עוד מלבדו לא, שוב פעם לא חיים את השם אחד העצבות זה לא חיים את השם אחד והנקודה השלישית זה העניין של הפחד שאדם מפחד גם כן הוא, לא, הוא לא חי באותו רגע שהקדוש ברוך הוא מנהיג פה את הכל ועושה פה את הכל לכן היסוד של עבודת האמונה זה כל יום זה כל, כל יום זה אנחנו כל יום צריכים מחדש להתעורר על הנקודה הזאת הרבנו אמר הרבנו מאוד העיר את הנקודה הזאת שכל כל העניין של התורה, המצוות, כל השבעים שנה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו בעולם הזה, ואם בגבור עוד שמונים שנה, אבל עד מאה עשרים שנה, זה לזה, אז כל מה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו זה פה, זה כל, כל זה, כל מצוותיך האמונה, זה כל יום לברר ולהתעורר ולהתחזק בעוד נקודה של אמונה. זה עבודה, עבודת האמונה, זה עבודה שאין לה, אי אפשר להגיד, גמרתי את העבודה הזאת, השלמתי את זה, זה כל יום ויום. זה עולם חדש, זה עניין חדש, וככל שאדם זוכה להתחבר עם נקודת האמונה, שכמו שאמרנו, שנקודת האמונה זה קודם כל השם אלוקינו, שכל הכוחות וכל המציאות בבריאה זה הקדוש ברוך הוא, אבל אחר כך להתחבר עם הבחינה היותר שלמה, היותר פנימית והעמוקה באמונה זה השם אחד, שכל מה שעושה השם זה הכל לטובה, כל יום צריך להעיר את זה יותר בלב שלנו, אז קודם כל העצה הראשונה זה שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד כשאדם אומר שמע ישראל והוא מכוון בזה מה קורה באותו רגע כשאדם אומר שמע ישראל באותו רגע שאדם אומר שמע ישראל משמיים מאירים לו בתוך הלב את הנקודה הזאת כל יום קיבל עוד נקודה של אמונה הוא יכול לחיות את מציאות הקדוש ברוך הוא ושהכל לטובה בעוד עוד רובד בעוד בחינה כל, כל קריאת שמע אדם יכול לחיות את זה בעוד נקודה יש לנו ארבע, ארבע קריאת שמע ביום אדם, לעם ישראל, למה? כי היום, אומר רבנו נוערים, מחולק לארבע חלקים היום. אז עד חצות היום, מחצות היום עד השקיעה, מי השקיעה עד חצות הלילה וחצות הלילה. זה נקרא ארבע חלקי היום. כתוב, רבנו אריה, כתוב אומר, זה ארבעה ממשלות של הקדוש ברוך הוא. כל שש שעות משתנה הממשלה של הקדוש ברוך הוא. לכן אנחנו מרגישים את השינויים מבוקר אחר הצהריים מאחר הצהריים ללילה, לערב, אנחנו מרגישים את השינויים. אז זה כתוב בשאר הכוונות, רבנו ארי אומר, זה ארבע זמני ממשלת הקדוש ברוך הוא. הכוונה זה ארבע זמנים שונים. ועל כל זמן וזמן אנחנו אומרים קריאת שמע, כדי שעוד בחינה, עוד מעבר, עוד ניסיון, עוד מציאות, נחיה את הקדוש ברוך הוא ונחיה שהכל לטובה. אז למעשה העבודה הזאת, זה לכן, כל עוד האדם בעולם הזה הוא צריך להגיד קריאת שמע כל יום. כל יום את, את כל הקריאות שמע להגיד כדי להאיר בתוך ליבו של האדם להאיר ולהתחבר עם הנקודה של האמונה. זה היה, זה היה העבודה של, של רבי עקיבא. הרב, רבי עקיבא שהיה גדול התנאים, הכתוב כתוב בספרים רבנו ארי ועוד עוד מביאים שכמו שמשה רבנו נתן לעם ישראל את התורה שבכתב רבי עקיבא נתן לנו את התורה שבעל פה. או משה רבנו נקרא שורש התורה שבעל פה רבי עקיבא נקרא שורש התורה שבעל פה ש... משה זה בכתב ורבי עקיבא בעל פה שם כתוב בגמרא הכל הגמרא במסכת סנדרין אומרת הכל זה מרבי עקיבא מה זה הכל מרבי עקיבא משניות גמרא ברייתות זוהר הכל זה הגיע לדור שלנו אל, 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 דרך רבי עקיבא רבי עקיבא שהיה גדול החכמים שלא היה חכם כל כך מופלג כמוהו כמו רבי עקיבא מה הייתה עבודתו כל ימי חייו אומרת הגמרא בכמה מקומות זה מצוין כל מן דאביד רחמנא לתעביד, שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה הכל לטובה. רבי עקיבא ראה שכל התורה שהוא לומד וכל החוכמה העצומה ש... שהייתה לו, שמי היו התלמידים שלו? גדולי התנאים רבי יהודה, רבי מאיר, רבי שמעון בר יוחאי, רבי יוסי, כולם היו תלמידים של רבי עקיבא, קיבלו את התורה שלהם ש... מרבי עקיבא. אז הר... רבי עקיבא ידע שכל התורה כדי שהיא תהיה אור אלוקות, שהיא תורה... תורה אלוקית אם לא יהיה לו את העבודה כל כך במסירות נפש של אמונה אז, ה, אז כל זה זה לא, זה לא זה בעצם לא יהיה תורה אלוקית כדי שהתורה תאיר בתוך הלב שלנו בתוך המציאות של החיים וברגע שזה מאיר באדם אדם גם יכול להאיר את זה הלאה כדי שזה יהיה אי אפשר שזה יהיה בלי אמונה בלי העבודה של האמונה לכן אנחנו רואים שמצד אחד רבי עקיבא הוא גדול החכמים ואין חכם כמוהו בתורה שבעל פה כל הפלפול של הגמרא והמשניות והברייתות והזוהר הכל זה רבי עקיבא ואם כל זה איזה עבודה היה לרבי עקיבא ועבודה של האמונה ומה זה העבודה של האמונה? רבי עקיבא לא רק עבד על השם אלוקנו אלא מה היה עובד? על השם אחד לכן היה שגור בפיו של רבי עקיבא כל מאן דאביד רחמאה לטב אביד לתבית, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה הכל לטובה ואנחנו הזכרנו את זה בעבר ורואים שרבי עקיבא לא נחה דעתו ולא לא הסתפק בדבר הזה עד שהוא ביקש את הדבר הזה הוא אמר לקדוש ברוך הוא אמר לקדוש ברוך הוא תמית אותי במיתה באיסורים נוראים אני רוצה למות במיתה משונה במיתה של איסורים למה אתה רוצה למות במיתה של איסורים? רוצה למות על קידוש השם למה אתה רוצה למות על קידוש השם? אז אומר הרמה מפנו רבי עקיבא רצה את כל, כל העבודה שלו כל החיים שלו כל מאן דאביד ארמנה לתו אביד, הוא רצה לקיים את זה במציאות הקשה ביותר. הוא אמר לקדוש ברוך הוא תכניס אותי להסתרת פנים הכי קשה. מה זה הסתרת פנים הכי קשה? הסתרת פנים הכי קשה זה שסרקו את גופו במסרקות של ברזל. הבן איש חי אומר זה לא היה פעם אחת. במשך חודש ימים כל יום היו סורקים את גופו במסרקות של ברזל. וכל פעם שהיה רואה את המסרקות מגיעים אליו, מה הוא היה עושה? היה אומר קריאת שמע. עד ששאלו אותו תלמידיו, רבנו עד כאן הפועל היה, היו סורקים את גופו במזרק של ברזל, הוא היה, מה הוא היה אומר? שווה ישראל השם אלוקינו השם אחד. עד שיצא נשמתו, במה יצא נשמתו? באחד. אמר אחד ויצא נשמתו. למה משמיים סובבו שנשמתו תצא במילה אחד? כי זה כל העבודה שלו, השם אחד. לדעת שהכל הכל לטובה, אז זו הייתה העבודה שלו כל ימי חייו. יש שאלה, כתוב בספרים, כתוב בספרים, מה זה ה... למה דווקא המיטו את רבי עקיבא דווקא במסריקות של ברזל? אז מובן, יש פה נקודה מאוד עמוקה בדבר הזה. כשאנחנו חסרים בעבודה של השם אחד, מה זה חסרים בעבודה? הכוונה, אנחנו לא חיים עוד בשלמות שהשם עושה את הכל לטובה, שכל מה שנעשה הכל לטובה. כשאנחנו, אמרנו קודם, כשאנחנו, כשאנחנו לא שלמים בעבודה הזאת, מה קורה בתוכנו בעצם? מה שקורה בתוכנו אנחנו כועסים על הקדוש ברוך הוא רק מה לא כל כך נעים לנו לא נעים לנו ישר להתחיל לריב עם הקדוש ברוך הוא אנחנו מתביישים מזה אז מה אנחנו עושים הרי אנחנו ברוך השם עם חכם אומרים את זה בהגדה של פסח כולנו חכמים כולנו נבונים אבל ברוך השם יהודי זה אדם חכם אמר, מה יהודי עושה כשהוא כועס על הקדוש ברוך הוא לא נעים לו יש בכדור הארץ יש בערך 7.2 מיליארד אנשים בתוך 7.2 מיליארד אנשים לא קשה למצוא אחד או שתיים שכועסים עליו, זה, זה לא, אם, אם הוא נשוי אין שום בעיה, זה ישר הולך על אשתו, אין שום בעיה, ישר הוא כועס על אשתו, אם הוא לא, אם הוא לא נשוי או אם אשתו הייתה בסדר באותו יום, זה קצת בעיה, כי הכי נוח זה קודם כל ללחוץ על האישה, קודם כל להוציא עליה את כל העצבים, טוב אבל במקרה היא הייתה בסדר גמור ו, והוא לא, לא נעים לו כרגע, זה לא מתאים, היא, היא בסדר, מה אני יחס עליה, עכשיו טוב אפשר לתפוס את אחד הילדים, ללחוץ לתצ... על אחד הילדים מה קורה עם הילדים בסדר? בסדר, יש שכנים, יש חברים לעבודה. מה קורה עם כולם בסדר? אין בעיה, נתניהו. נתניהו אף פעם לא בסדר. אז נכנס על נתניהו. מתחילים לריב איתו, לקלל אותו, איזה... אם נתניהו היה בסדר, הולכים לטראמפ. אם טראמפ היה בסדר, הולכים לפוטין. בסוף אדם ימצא מישהו בכדור הארץ להוציא עליו את כל הכעסים. אבל כתוב בספרים הקדושים. באמת, על מי אתה כועס? אתה כועס על הקדוש ברוך הוא. בפנימיות, בפנימיות... היהודי אנחנו, אנחנו מאמינים בני מאמינים יהודי חי עם אמונה לא משנה כרגע מודע לה לא מודע לה אנחנו לא יכולים ברוך השם חלק לא אלוקא ממעל אנחנו תמיד מאמינים בקדוש ברוך הוא רק מה לא נעים לנו להתחיל לריב איתו ישר אז אנחנו תופסים מישהו בעולם הזה וכבר נמצא כבר איזה דרך נריב איתו כבר נכנס עליו נקפיד עליו כשאנחנו כועסים אז אנחנו בעצם בפנימיות אנחנו כועסים על הקדוש ברוך הוא ובדרך שאדם מודד מודדים לו זה יש אדם מודד, מודדים לו ואז מה, מה זה גורם זה גורם שהשכינה כועסת עלינו השכינה זה ההנהגה של הקדוש ברוך הוא כשאנחנו כועסים השכינה כועסת עלינו אנחנו מתעוררים בדינים השכינה מתעוררת עלינו בדינים זה רבי עקיבא ראה ברוח הקודש כמה הדורות עד עד בניין בית המקדש רבי עקיבא היה חי היה בבית המקדש השני רבי עקיבא היה בן שישים ושמונה כשהחרבו את בית המקדש הוא ראה את החורבן הוא חי את מציאות בית המקדש, הוא ראה את חורבן בית המקדש והוא ראה אחר כך את, ה, את העולם ואת הדור שאחרי בית המקדש. הוא חי את המציאות הזאת. התנאים ראו ברוח הקודש איזה מהלך הולך להיות בעם ישראל, איזה גלות. הולך להיות בעם ישראל עד הלילה הזה, בעזרת השם, הלילה הזה כבר זה יהיה גאולה. וזה, הם ראו את כל זה. רבי עקיבא ראה שבקושי הגלות עם ישראל הולך לריב עם הקדוש ברוך הוא הרבה, בכעסים, בהקפדות. זה הולך להיות מריבות גדולות מאוד עם הקדוש ברוך הוא. מה הוא כיוון? אומר רבנו האריה הקדוש דבר נורא, נורא מאוד. הוא כיוון במיטה שלו, במיטה, במיתה, במסריקות של הברזל, להמתיק את כל הכעסים של הקדוש ברוך הוא עלינו עד ביאת משיח צדקנו. אילו איזה... אם חס ושלום, רבי עקיבא לא היה מקבל על עצמו את הדבר הזה, אז האומרים המקובלים היינו צריכים כל שלושים שנה לעבור שואה, מרוב הדינים שהיו. הוא הבטיק מעלינו אין ספור דינים מעל עם ישראל. לכן אומר רבנו אריה הקדוש, משמיים סובבו שמיטתו תהיה באחד במסריקות של ברזל. מה זה מסריקות של ברזל? המסר... העניין של ברזל, אומר רבנו אריה הקדוש, זה ראשי תיבות ברזל. בילה, רחל, זלפה ולאה. זה סוד השכינה. כל ה... הוא לקח על עצמו את כל הדינים של השכינה. כל הכעסים של השכינה הוא לקח עלינו. אבל זה לא מספיק שהוא שהוציא אותו להורג במסרקות של ברזל בזה הוא לא היה ממתיק את הדינים. במה הוא המתיק את הדינים? הוא המתיק את הדינים שהוא אמר שמע ישראל השם אלוקים להשם אחד גם במקרה הזה וגם במקום הזה גם במציאות הזאת הוא, ומה, ומה הייתה כוונתו? אומר הקדוש ברוך הוא אתה סורק את גופי במסרקות של ברזל זה לא הרומאים אין להם מציאות. רבי עקיבא יכל להגיד שם קדוש ולשרוף אותם זה לא, זה לא הנקודה. עשרת הרוגי מלכות שאלו את המלאך מתת אנחנו צריכים למסור את עצמנו? לא צריכים למסור את עצמנו. אפילו מלאך מתת הלך לברר את זה. בא ואמר לרבי ישמעאל כהן גדול שהיה מעשרת הרוגי מלכות. הוא שמעתי מאחורי הפרגוד אומר תמסרו את עצמכם. עשרת הרוגי מלכות מה הם אומרים שם קדוש הם נמצאים בסד השני של כדור הארץ. אין להם בעיה להיפטר מהרומאים. הם היו קדושי עליון עשרת הרוגי מלכות בפרט רבי עקיבא. אבל רבי עקיבא ידע שיש פה תיקון לכל הדורות לכל נשמות ישראל. ומה התיקון? התיקון שיסרקו את גופו במסרקות של ברזל ושם הוא יגיד לקדוש ברוך הוא אתה טוב גם פה זה כל מה שאתה עושה עכשיו זה רק לטובת עם ישראל זה, זה טובה נצחית מי יכול... זה העומק עומק עניין הריגתו של רבי עקיבא זה לא שעצם ההריגה עצמה זה לעבודה שהייתה לו שמה לא לפגום לא, לא, לא בזה אפילו לא כחוט השערה. אפילו לא כחוט השערה של מחשבה של מתוך הצער שהוא עובר איזה מחשבה שהקדוש ברוך הוא לא טוב בזה אז זה זה עומק העניין שברבי עקיבא יצא נשמתו באחד, יצא נשמתו באחד, באחדות שלמה עם הקדוש ברוך הוא, והאחדות הוא שהוא אמר לקדוש ברוך הוא, אני מבקש לך תסרוק את גופי במסריקות של ברזל, ושם אני אגלה ויודיע שאתה רק טוב גם במקום הזה, זה העבודה של רבי עקיבא כל ימי חייו, כל מנד עביד, רחמנה מנד עביד, בזה אומר רבנו אריה הקדוש, בזה הוא פ... רבי עקיבא בשר... ושאר הרוגי המלכות העיקר שבהם היה רבי עקיבא הם פעלו פעולות נוראיות מאוד עבורנו. אז לכן כל בוקר בתפילה שאנחנו אומרים אין נקמות השם אין נקמות הופיע לכוון על עשרת הרוגי מלכות ונעשים במילים האלה שאנחנו אומרים בשחרית נעשים בזה תיקונים עצומים ונוראים בדבר הזה שזה אומר רבינו הרי הקדוש. הקדוש ברוך הוא מציל, מציל נשמות מציל נשמות, ככה אומר רבינו אריה הקדוש, מציל נשמות בשעה שאנחנו אומרים אין נקמות השם, אין נקמות אופייה, ומעוררים את הזכות של עשרת הרוגי מלכות ושל רבי עקיבא. אז זה, זה, זה העבודה של האמונה. העבודה של האמונה זה, זה מצד אחד לדעת שהשם עושה את הכל, אבל מצד שני לדעת שהכל השם עושה לטובה. המלכה להמליך את הקדוש ברוך הוא, זה, צריך לדעת, זה עבודה פנימית. זה כמעט, אנחנו מדברים אחד עם השני, מחזקים אחד את השני, לומדים, אבל יש בזה עבודה פנימית בתוך האדם, העבודה הפנימית בתוך, בתוך הלב זה שגם קיבלנו עכשיו ביזיון, קיבלנו צמצום, מישהו בא עכשיו וניתח את האישיות שלנו, הוא אומר השם ירחם על עם ישראל שאתה אחד מבניו, אומר לנו את זה, ו או כל מיני קשיים, עבודה פנימית בתוכנו זה לקבל את זה תמיד בהכנעה מה זה לקבל בהכנעה? לקבל בהכנעה, אז רבנו אומר, ההכנעה לא רצה הגיבור, אלא ההכנעה, הגבורות של הקדוש ברוך הוא, לא רוצים אלא את ההכנעה שלנו, זה לקבל את זה בשמחה, ביישוב הדעת ובשמחה. למה? כי השם עושה את זה וזה הכל לטובה. עכשיו זה עבודה, חז"ל אומרים, יש דברים שמסורים לליבו של אדם, זה עבודה שמסורה ללב האדם, והאדם צריך לעבוד על זה כל פעם, רק מה? מצוות קריאת שמע, שמכוונים את הכוונות האלה. השמע ישראל זה אנחנו מכוונים לכל נשמות ישראל, השם אלוקינו הוא עושה הכל, השם אחד מכוון את הכוונה הזאת שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה הכל לטובה, כל יום, כל פעם שאומרים קריאת שמע צריך לכוון את זה, לאט לאט זה עצמו, עצם העובדה שאנחנו אומרים את קריאת שמע זה עצמו סיוע גדול מאוד מאוד שנתחיל לחיות את זה, אחר כך אנחנו מתקבלים מכאן כוח לכל היום, לעבור את כל היום, עכשיו מישהו בא ויבזה אותך, אתה רוצה עכשיו ל... אתה אמר הייתי באומן בראש השנה אני שלח של רבנו כמו שרבנו הבטיח אני אביא אתכם לתיקון הנצחי אתה רוצה עכשיו לעשות לו תיקון הנצחי אתה רוצה לא בבקעס אתה רוצה להיות השליח של רבנו להביא אותו לתיקון הנצחי לא להיכנע לשתוק לבלום את הפה זה מה ש... שקללו את דוד המלך אז הוא אמר השם אמר לו כלל אז מיד הוא שייך את זה העלה את כל המצב הקשה שהיה דוד המלך העלה את זה לקדוש ברוך הוא אז זה עבודת האמונה זה החותם זה נקרא החותם החיצון, זה נקרא חומות ירושלים. חומות ירושלים זה החומות החיצוניות, זה העבודה של האמונה. זה לחיות את מציאות הקדוש ברוך הוא. בתוך, עוד פרט בתוך זה, זה נקודה של ביטחון, שזה גם עבודה שכל פעם קצת צריך להתחזק בה ולדבר על זה. בטבע העולם, בטבע האדם, אנחנו סומכים על עצמנו, או כשיש לנו בעצם את הסיוע. זאת אומרת כך, אדם מסתובב עם עשרת אלפים שקל מזומן בכיס, זה לא הכסף שיש לו, יש לו פיקדונות שתיים וחצי מיליארד שקל ובעובר ובשב, זה ככה רק בשביל אולי הוא רוצה לקנות איזה מכונית או משהו אז תמיד יש מזומן בעובר ובשב שלוש מיליון שקל, זה רק בשביל הזה, בכיס הוא הולך בשביל לקנות אולי ממתקים לילדים הוא הולך עם עשרת אלפים שקל, כשאדם ככה במציאות הזאת ברוך השם אדם מרגיש טוב הוא, מאוד, הוא מרגיש מאוד מאוד בטוח ברוך השם הכל בסדר, שם תודה, אבל הזכות צריכה להיות, העבודה שלנו צריכה להיות, וזו עבודה מאוד גדולה, שאין שתיים וחצי מיליאר, מיליארד בעובר בפקדונות, אין כלום בפקדונות, בעובר עכשיו גם אין כלום, ובכיס ברוך השם יש כבר כמה שקלים, אה, מישהו נתן לי חמש שקל, יש לי חמש שקל בכיס, לחיות, לחיות באותה תחושה, אותה תחושה בין אם יש לך חמש שקל בכיס, בין אם יש לך עשר אלף שקל בכיס, בדיוק אותה תחושה. לא ישנה כלום בשמחה שלנו. זה ביטחון, זה עוד, עוד חלק של עבודה באמונה, זה נקרא ביטחון שאנחנו בוטחים, בוטחים בקדוש ברוך הוא. יש סיפור שהבעל שם טוב שנסע לארץ, בערב פסח הם הגיעו לאיסטנבול, הם הגיעו בדרך לארץ. הם הגיעו לאיסטנבול בבוקר של ערב פסח. עכשיו הוא היה, היה קצת חמץ, היה לו כמה פירורים חמץ, הוא אמר לבת שלו, הבת שלו אודל הייתה איתו, אמר לה אודל אני הולך לצרוף את החמץ ואני הולך להתפלל, להתפלל. אז אודל אמרה לבעל שם טוב, אבא אין לנו כלום, עכשיו אף אחד לא מכיר אותם, באיסטנבול אף אחד לא מכיר את הבעל שם טוב, לא יודע מי זה, והם היו באיזה, היה להם איזה חדר באיזשהו מקום והיא אמרה לו, אבא, היום, היום בלילה זה ליל הסדר, אין לנו כלום, לא מצות, לא אה, יין, שום דבר אין לנו. אבל שם טוב אמר, עד עכשיו, עד עכשיו, הוא אמר לה, הבת שלי היקרה, עד עכשיו עשיתי לך ליל הסדר? אמר לו, כן. אמר לה, מי שעשה לנו ליל הסדר עד עכשיו, הוא יעשה לנו גם ליל הסדר הזה. הוא הלך להתפלל, לא היה לו כלום, לבעל שם טוב ולבת שלו לא היה שום דבר. הוא הלך להתפלל כאילו כל הליל הסדר מוכן. ביישוב הדעת הכי גדול בעולם. אחרי זה, אחרי התפילה, הוא מתפלל איזה ארבע, חמש שעות שחרית, אבל שם טוב. דרך אגב, הוא גם צריך ללמוד. אז עד חצות היום הוא כבר עסוק בשחרית ובלימוד. אבל שם טוב, לא היה לו בלבול, אפילו לא כחוט השערה, מה הולך להיות הלילה. שום בלבול לא היה לו בדבר הזה. זה נקרא עבודה של הביטחון. אבל באמת, מה, מה, מה היה באמת? היה איזה יהודי, יהודי מבוגר, שהרבה שנים לו לא ולאשתו לא היו ילדים. והוא נסע, הוא שמע, במז'יבוש היה מפורסם, באוקראינה היה מפורסם, הוא נסע למז'יבוש, אמרו לו, איך שהוא הגיע למז'יבוש, אמרו לו, לפני יום הוא עזב את מז'יבוש, נסע, הוא נוסע בדרך לארץ, נסע לאיפה הוא, אמרו לו, באודסה, אודסה זה באוקראינה, נסע לאודסה, הגיע לאודסה, אמרו לו, אתמול הבעל שם טוב עזב לאיסטנבול, רדף אחריו לאיסטנבול, מה, מה הוא רוצה, היה יהודי עשיר, כל מה שהוא רוצה, ברכה מהבעל שם טוב, הוא הגיע לאיסטנבול, ערב פסח הוא הגיע לאיסטנ המשמש של הבעל שם טוב פגש אותו שם בחוף, הוא שאל אותו הוראה יהודים, הגיע, הוא שאל אותו מה אתה עושה פה, מה אתה מחפש, הוא אומר אני מחפש את הבעל שם טוב, הוא אמר לו אני הגבאי של הבעל שם טוב, בוא אני אקח אותך. אז אותו יהודי כבר הגיע עם כל הליל הסדר, הוא היה אדם עשיר עם כל הציוד, הבעל שם טוב הגיע מהתפילה, אחרי חצות היום, היה הליל סדר היה מוכן, השולחן היה מוכן, מפה לבנה, נרות, מצות, יין, הכל היה. זה אנחנו צריכים תמיד לשאוף להרגיש את הביטחון הזה, להרגיש את הביטחון בקדוש ברוך הוא כמו שיש כמו שיש להרגיש גם כשאין, זה ודאי שזה זה עבודה קשה לכל אדם, כל אדם באשר הוא זה עבודה קשה, אבל בשמע ישראל לכוון על זה, לכוון על זה השם דואג לנו, עד עכשיו מי דאג לנו? מישהו, מישהו היה רעב עד היום? אלא אם כן הוא החליט לצום, אבל אם הוא לא החליט לצום הוא היה רעב, ברוך השם יש את, יש את הכל. מי שנתן עד עכשיו גם בעזרת השם ייתן גם הלאה. זה, זה, זה עוד, עוד בחינה בעבודה הזאת של האמונה, שזה נקרא הבחינה של הביטחון. והשבוע מישהו שאל אותי, אמר לי, תהי, ביטחון זה, מה זה הוא שאל אותי, מה זה ביטחון? ביטחון זה שמה שאני רוצה שאני אפתח בקדוש ברוך הוא שייתן לי? אמרתי לו, <אדתי> לא, לא, הביטחון זה משהו אחר. ביטחון, אתה תבקש מה שאתה רוצה, אבל תפתח בקדוש ברוך הוא שמה שאתה צריך אתה תקבל, זה לא אומר שאתה יודע מה שאתה צריך, hey, ברור השם אנחנו מסתובבים, uh, אנחנו רוצים עכשיו, בפשטות יהודי רגיל אני מדבר, לא מדבר, שלוש אלף דולר ככה על השבוע הזה, כולה כל אחד רוצה את זה, ככה שזה יהיה על השבוע הזה שלוש אלף דולר רק להתקדם, רק בשביל להכין את, ה, את העניין לה, להתקדם הלאה, זה לא פותר את כל הבעיות אבל אם הקדוש ברוך הוא ירצה רק לתת לך 300 שקל במקום 300 אלף דולר, אז תדע ש-300 שקל זה מה שאתה צריך לקבל. זה ביטחון אמיתי. ביטחון אמיתי זה לפתוח בקדוש ברוך הוא, אתה תבק... כל אחד יבקש מה שהוא רואה, מה שהוא מבין שצריך. אבל תפתח בקדוש ברוך הוא שהוא ייתן לך מה שהוא יודע שאתה צריך. לא מה שאתה יודע שהוא צריך, מה שהוא יודע שאתה צריך. אנחנו מתבלבלים הרבה, הרבה פעמים בדבר הזה. אז זה הבחינה השנייה של, של ה... ה, ה החלק של עבודת האמונה. פה רבנו אומר, בשעה שאדם עובד את העבודה הזאת, זה צריך לדעת, כמו שאמרנו, זה, זה אין כזה דבר, עשינו את העבודה הזאת והשלמנו, זה עבודה, כל עוד האדם בעולם הזה, כל הזמן יש עבודה על הנקודה הזאת, זה כל הזמן לעבוד על זה, אבל אומר פה רבנו, מלמד אותנו פה יסוד מאוד גדול, מה קורה כשאנחנו עובדים את העבודה, וצריך לדעת, בגלל שאנחנו לא שלמים באמונה, פעם אנחנו עולים, פעם אנחנו יורדים, פעם אנחנו מצליחים, פעם אנחנו לא מצליחים ושאף אחד לא יתבלבל מזה, זה דרך העולם, זה דרך העולם, אבל, ברור השם אנחנו עוד לא הבעל שם טוב, אנחנו עוד לא רבי שמעון בר יוחאי, בעזרת השם עוד תוך חודש, חודש וחצי נהיה, אבל בינתיים אנחנו עוד לא שם, אז לא להתבלבל מזה שעובר עלינו מה שעובר עלינו, כי זה דרך העולם, זה, דרך, זה המציאות של כולם, וכל אחד עובר את הבלבולים האלה, אבל ב... בעבודה הזאת ברגע שאנחנו עושים את ההשתדלות שלנו אומר רבנו נבנה חותם מה זה חותם? חותם זה חומה נבנה סביבנו חומה אתה, כל נקודה של התחזקות באמונה שמע ישראל שיחת חברים בעניין הזה החומה מתחילה להיבנות סביבנו ככל שהחומה נבנית כל הכוחות הלא טובים פחות יכולים להגיע אלינו הם רואים את זה הם מפחדים הם, זה צריך לדעת האמונה זה אור סביב האדם בקבלה יש על זה הרבה הרבה דיבורים על הדבר הזה, וזה בונה סביב האדם כזה הגנה שהיצר פחות יכול לבוא אל האדם. אז זה הבחינה הראשונה. זה חומה אחת, זה החומה החיצונית. החומה השנייה, שזה החומה הפנימית, שנקראת חומת ציון. החומה החיצונית נקראת חומת ירושלים. החומה הפנימית נקראת חומת ציון. היא נבנית, רבנו אומר, מעניין של תיקון הברית. וזה קצת צריך להבין יותר בעומק של הדבר מה זה נקרא תיקון הברית. בדרך כלל, בדרך כלל, בכל הספרים הקדושים, גם בשיחות וכל מה שאנחנו שומעים, אנחנו רואים שהמושג של תיקון הברית הוא מתייחס לעניין של התאווה הידועה. זאת אומרת לתאוות ניאוף, שאדם יעשה לעצמו גדרים וישמור על עצמו, בבחינה הזאת לזה זה מתייחס בדרך כלל. זה ודאי נכון, אבל המושג של תיקון הברית הוא באמת יותר עמוק. יש פה קצת רובדים יותר עמוקים להבין מה זה העניין שנקרא תיקול, תיקון הברית, ואנחנו שנ, שנדע לעבוד על זה, מהי עבודה בצורה יותר רחבה קצת. יש, בתוך כל אחד מאיתנו, יש מלחמה. כל אדם יש לו מלחמה. המלחמה זה בין דברים שאדם מאמין בהם, רוצה אותם, ויודע שהם הם, הם, הם לטובתו, וזה בחינה אחת. אבל יש בחינה אחרת שבתוך הלב שלנו, יש איזה יושבים שם כמה שדונים קטנים שהם רוצים את הדברים שלהם אדם אדם יש לו, אומרים לו, הרופא אומר לו תשמע לא טוב שתאכל דברים מתוקים, לך אסור סוכר תדע לך סוכר זה לא טוב לך הוא מבין הוא מאמין לרופא הוא למד את כל, נכנס ל לקח ספר על המחלה הזאת הוא יודע, הוא עכשיו יכול להעביר שיחות, כמה סוכר, לאכול סוכר בשבילו זה לא טוב אבל מה קורה, פתאום הוא בא והוא רואה בחנות הוא בכלל הלך לקנות משהו אחר, פתאום הוא רואה שם שוקולד ממולד, זה חדש זה לא היה קודם לכן, בהכשר של הבד"ץ בגדים הוציאו עכשיו שוקולד ממולד בנוגת בטעם קוקוס, הוא אומר רגע זה עוד לא תאבתי את הדבר הזה, זה פתאום מה קורה, הוא מתחיל להתחבר עם השוקולד ושובה, אני לא יודע אם שמתם לב לזה, אבל הרבה פעמים שאדם אוהב איזה מאכל, הוא לא שם לב, הוא נכנס לחנות, סופר לא משנה, הוא אוהב את המאכל הזה משום מה יש איזה כוח שמצמיד אותו למדף עם המאכל הזה, פתאום הוא מוצא את עצמו שם, האדם פתאום ארבע חבילות שוקולד זה רק ככה להתחלה, זאת אומרת שהוא בכלל חושב, מה אני צריך ארבע חבילות שוקולד כבר יש לו בשקית, מה זה? זה נקרא הרצונות שבלב, הרצונות שבלב צריך לדעת יש להם תוקף גדול מאוד, האדם יכול להיות החכם הכי גדול, ויודע סוכר בשבילי זה הדבר הכי לא טוב, עוגת קצפת זה נזק, ש... נזק גדול, כעס, עכשיו הוא יכול למסור לחמש מאות אנשים שיעור, שיחה, פשט רמש, דרש סוד, כמה זה לא טוב לכעוס, לכעוס זה דבר, הוא רק יצא מהשיעור, הוא הגיע הביתה, חמש מאות אנשים כיבדו אותו, קראו לו כבוד הרב, חמש מאות אנשים זה לא פשוט, זה לא, זה, זה... זה הרבה אנשים, כולם, כולם אמרו כבוד הרב, הם מאוד נהנו מהשיעור שלו, הוא בא הביתה, הבעיה שאשתו לא שמעה את השיעור הזה, אז <laughs> בגלל שהיא לא שמעה את השיעור הזה, היא לא השיגה, אלא השגה בכלל, מי הוא כרגע? היא לא יודעת שעכשיו הגיע מלאך אליה הביתה. מה זה, תפריסי שטיח אדום? במקום זה היא דיברה אליו לא יפה, היא צעקה עליו, ככה מקבלים מלאך? ככה מקבלים את הצדיק של הדור? זה, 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 זה ישר זה צלחות מעופפות, ישר... זה... אמרתי למישהו לפני כמה זמן, שאחד ה ה ה הדרכים שהקדוש ברוך הוא מסייע לנו, שהוא הביא את כל הכלים לכלים חד פעמיים. בדור <laughs> זה... שלנו היו שוברים את כל הכלים על הקירות, <laughs> במקרה הטוב. זה מתחילים ל... כולו אדם יודע כמה שכס זה לא טוב, בשנייה אחת הוא מכפר עוון, יכול להרוג בן אדם, <laughs> סיפר לי איזה יהודי, יהודי שאני מכיר אותו טוב, אז היה, היה קצת בעייתי בעבר שלו, אבל, אבל הוא גם הוא מאוד חזק, אז הוא סיפר לי, יום אחד היינו לומדים, אז, אז הוא אמר לי, אתה יודע כמה אני משתדל לעבוד על מידת הכס, באמת הוא עושה עבודות, עבודות מיוחדות בנקודה הזאתי, אז הוא אומר לי יום אחד, מישהו חתך אותי עם הרכב בצורה לא יפה, הוא עשה עבירת תנועה וכמעט הייתה תאונה, הוא אומר בסדר, עשית את הזה, נו מילא, טוב, קורה, בן אדם לא שם לב, נהג לא בסדר, אומר הבן אדם הזה עוצר, הבן אדם שעשה את העבירה כמעט עשה תאונה איתי, הבן אדם הזה עוצר, יוצא מהאוטו, מתחיל לקלל אותי כאלה קללות, אני, אני אומר, הרצחת וגם ירשת, גם עשית עבירה, גם אתה... עכשיו הבן אדם שסיפר לי את זה, ידיד שלי, היינו לומדים ביחד, הוא מאוד מאוד בעייתי, הוא נותן מנקה לבן אדם, הוא יכול להרוג אותו, יש לו כזה כוחות לא טבעיים, <אד> באדם הזה. הוא אומר, אני יוצא מהרכב, הוא, הוא בא, הוא, אחרי יום יומיים הוא סיפר לי את זה, הוא אומר, אני יוצא מהרכב, אני יודע, אני יודע, ממש בכוונות ובייחודים, אני הולך לתקן את הבן אדם הזה, על תיקון הנצחי שלו. אומר, באמצע הדרך, הוא אומר, היה לי כמה שניות, אני לא רואה שום דבר, אני לא חושב שום דבר, אני רק דבר אחד יודע, הבן אדם זה גם... כמעט עשה תאונה ועוד החוצפן הזה מקלל אותי בכאלה קללות, אין לו מה לעשות בכדור הארץ. צריך לשלוח אותו ישר לבית דין של בעלה, שהם יטפלו בכזה עבירה חמורה. הוא אומר, אני הולך אליו בשביל... עכשיו זה באמת מסוכן, הוא נותן מכה, הוא יכול להרוג בן אדם, בן... זה שמספר לי את זה. הוא אומר, אני הולך בחצי הדרך, הוא אומר, פתאום, אני תופס את עצמי, הוא אומר, הוא אומר לי, איזה סייעתא דשמיא, אני תופס, מה אני הולך לעשות? הוא אומר, אני תופס את עצמי, הוא אומר, מה, אני הולך להרוג בן אדם. הוא אומר מרוב שהוא נבהל מעצמו, הוא אומר הסתובבתי, רצתי לאוטו, התניתי וברחתי. הוא אומר הוא חושב שברחתי ממנו, הוא לא יודע שברחתי מעצמי, הבן <laughs> אדם הזה, <laughs> מעצמי פחדתי לו, <laughs> לא, לא, לא מאף אחד. אז זה, זה מה, מה, מה הנקודה העמוקה פה? יש בלב רוחות, כוחות, שרוצים את העולם הזה, כל מיני, כל מיני דברים, רוצים כעס, רוצים לכעוס, הכוח שבלב רוצה לכעוס, שמרגיזים אותו. רוצה עוגת קצפת, זה כל שתיים, הוא חייב לאכול עוגת קצפת, זה איזה שיגעון כזה, זה, יש כאלה שיש להם כל שתיים לאכול עוגת קצפת, זה כל מיני שיגעונות שעוברים על האדם, עכשיו אדם בשכלו, בהבנתו, הוא יודע שזה לא טוב, ולמעשה זה מלחמה, יש פה מלחמה בין מה שאנחנו יודעים, בין מה שאנחנו רוצים, זה מלחמה עצומה הדבר הזה, בין מה שאנחנו יודעים, חז"ל קוראים לזה זה חז"ל, כל מה ששם אמרנו, חז"ל אומרים בפרקי אבות, איזה הוא הגיבור הכובש את יצרו. זה המלחמה בעולם הזה, הגבורה האמיתית בעולם הזה, זה לא עכשיו, תראו שכולם מפחדים ממני, או שהוא לוקח איזה אופנוע ומטפס על הרים ועושה סלטות עם האופנועים וכל מיני הרפתקאות כאלה של גבורה, זה לא גבורה אמיתית, חז"ל אמרו לנו, מהי הגבורה האמיתית? זה כשאדם לומד להיות שליט ברוחו. שהאדם לומד לשלוט על, כוחות, על הכוחות שיש לו בתוך הלב וזה העומק של העבודה רבנו בחיי כותב הוא אומר שפעם היה מלך גדול ששלח את הצבאות שלו למלחמה מאוד גדולה הם ניצחו וחזרו הביתה אז הוא קיבל אותם אז הוא אמר להם אז הוא אמר להם המלך הוא אמר עכשיו באתם מהמלחמה, מהמלחמה הקטנה עכשיו הגעתם למלחמה הגדולה מה זה המלחמה הגדולה? אתה בא הביתה, תתנהג כמו בן אדם בבית, זה מלחמה, הרבה יותר קשה לדבר יפה בבית מאשר ללכת להילחם נגד צבאות, אפשר להיכנס לשכם, אפשר להרביץ למחבלים, אפשר לירות בהם, אין בעיה, לבוא, לשתוק פעם אחת מביזיון בבית זה הרבה יותר קשה, זה המלחמה, זה המלחמה הגדולה, המושג הזה, תיקון הברית, זה לא רק עניין של התאווה הידועה, אלא זה דבר הרבה יותר רחב, זה העניין שאדם מרגיל את עצמו לשלוט, לשלוט על ליבו, שהשכל, הדעת, ההבנה, היא מנהיגה אותו ולא הרוחות והכוחות והרצונות שיש לו בתוך הלב. לאט לאט, זה, האדם לומד וזה נקרא הכוח ההתאפקות. אדם עכשיו רואה, יש פה צלחת עם שלוש ניצלים, עם סלטים וזה, ברוך השם, הכל הכל מוכן. שב. אתה, אתה צריך לאכול, אתה צריך, אתה צריך גוף בריא. בלי, בלי שלוש שניצלים בארוחת צהריים, אתה אתה תהיה חלש. אתה צריך לאכול אותם. ‫רק מה, תאכל את זה לאט. ‫תאכל את זה במתינות. אל תתנפל על השניצלים ותרגיש שעוד מעט ביעור חמץ אתה צריך לבאר את זה בצלחת, כי זה, זה יהיה פה עבירה, או ‫שאר לך איזה פירור בתוך הצלחת. ‫תאכל את זה במתינות, לאט-לאט. אז זה עבודה, זה נקרא עבודה, זה עבודה של כוח ההתאפקות, להתאפק. אתה לפעמים יש דברים שאנחנו כבר לא יכולים להימנע, יש דברים, הרבה פעמים באים וספרים לי אנשים בכל מיני מצבים, יש להם הרגילים הם לא יכולים להשתחרר מזה ובאמת זה נכון, לא יכולים להשתחרר, כל פעם לא ברגע אחד, אבל אז מה, מה להגיד, בן אדם לא יכול להשתחרר, והכוונה ארבע אחר הצהריים אם הוא לא מקבל את העוגת קצפת והוא יכול לך לפרק את הבית אם הוא לא מקבל את זה, זה שיגעון כזה, אתה, אתה לא יכול, אתה לא יכול בלי העוגת קצפת, בסדר לפעמים יש באמת מציאות אמיתית כזאת. תאכל את העוגה בארבע ושלוש דקות. חכה שלוש דקות. השלוש דקות האלה, שלוש דקות האלה הם פועלים הרבה מאוד. הם מתחילים להרגיל את, נפ... את האדם לכוח ההתאפקות. לא לתפוס את העולם הזה ולחטוף אותו. לחטוף את ההנאות שלו, את התאוות, את המידות שלו בהשתחררות. אלא תתחיל להנהיג את עצמך בקטן, במעט. תתחיל להרגיל את עצמך לאט לאט. שאתה שולט על הלב ולא על הלב שולט עליך. רק צריך לדעת שחלק מתיקון הדור שלנו זה שיש כל כך הרבה, כל כך הרבה פיתויים. אני, אני זוכר כשאני הייתי בחור צעיר, <coughs> לא היה מושג כזה של סופר. סופר לא היה בעולם, לא היה כזה מושג של סופר. היה חנות מכולת, חנות מכולת. בחנות מכולת היה, אני זוכר, היה סוג אחד של שוקולד. שוקולד הפרה, זהו, לא היה שום דבר. לפני כמה זמן אשתי אמרה לי לך תביא לילדים אה, אה, ממתקים. So, נכנסתי לסופר, זה סופר קטן ליד הבית שלנו, אני רואה מדף של איזה חמש מטר שלוש מאות סוגי שוקולד. אמר, אמרתי, התקשרתי לאשתי, אמרתי לה, איזה, איזה שוקולד להביא פה? מה, אני לא יודע אפילו, לא, לא יודע איזה שוקולד להביא להם. אגוזים ומרציפן וקוקוס וכאלה שוקולדים, אתה כבר לא יודע. כל זה, מה המהות הפנימית של זה? מה המהות הפנימית? שמשמיים הורידו את כל התאוות, את 아, כך, השוק של היצר הרע פתוח, הכל בחינם, בוא בוא קח, מקסימום תשלם איזה עשר אגורות, עשרים אגורות, רק בשביל גם כן, שזה יהיה איזה התעוררות דילתתא, לקבל את התאווה יותר, יותר, תעשה כלי לקבל, הכל, תיקח את הכל, תיקח את הכל, מה אתה רוצה, מה, אתה רוצה לטייל בהיכלות הטומאה הזה? היום באינטרנט אמרו לי, יש בערך עשרים מיליון אתרים רק על אוכל. זה אדם יכול ללכת לטייל, רק, רק לראות אוכל, איך מבשלים את זה ואיך האוכל נראה. רק אחר כך עוד איזה חמישים מיליון אתרים על תה, מדע. אחר כך עוד איזה מאתיים וחמישים מיליון אתרים על תאווה ידועה. הכל מלא, הכל... בוא רק תקבל את זה. תק, בוא תיקח. העבודה שלנו בנקודה הזאת היא, זה בדיוק הפוך, התאפקות. זה, יש דברים שאנחנו חייבים לקחת, חייבים להשתמש בעולם הזה. כגון שאדם חייב באמת לאכול וכן הלאה אבל מה הבעיה היא לא שאנחנו משתמשים בזה או שאנחנו עושים את זה השאלה היא איך אנחנו עושים את זה שהיצר שה... הרע שזה נקרא בעל פאור, הבעל פאור, זה הבחינה הזאת היא הפקרות הכל מופקר הכל אתה אוכל שוקולד אל... אל תרים את הראש לפני איזה ארבע חמש חבילות שוקולד זה רק תסתכל עכשיו על, על, על בני הבית אחרי שתגמור ארבע חבילות שוקולד, אני שוב ודעת מתחיל מארבע חבילות שוקולד, גמרת ביארת פה ארבע חבילות שוקולד, העבודה שלנו זה בדיוק הפוך, אבל אי אפשר להימנע מכל מיני דברים, בסדר, אבל באמת זה נכון, אי אפשר להימנע, תתאפק, שתי דקות, חמש דקות תתאפק, אמרנו פעם, לפני שנים שמעתי את ההעצה הזאת עם אחד מהצדיקים של הדור האדמו"ר מפוריסוב, לפני קרוב ל-30 שנה שמעתי ממנו את ההיצע הזאתי. אנשים רוצים לעבוד על תאוות אכילה. זה באמת דבר גדול מאוד, לעבוד. תאוות אכילה זה יכול לתקן את כל האדם. מה זה תאוות אכילה? לא, מה שאתה צריך תאכל. אבל, השאלה איך תאכל. אז יש עצה מאוד פשוטה, מאוד מאוד פשוטה בזה. מאוד עצה, מאוד קלה, ועוזרת לאדם מאוד. בין ביס לביס, תשים את המזלג על הצלחת. רק תעזוב, שהיד שלך תעזוב לחצי שנייה. ואפילו פחות, כאשר לך חצי שנייה, עשירית השנייה. שהיה תעזוב את המזלג לעשירית השנייה, זה הכל. תאכל כמה שצריך, אתה צריך, אתה צריך לאכול קילו 200 בשר בקר בכל ארוחת צהריים, בסדר, תאכל את זה, אין בעיה. צ'יפס, תאכל צ'יפס, סלטים, סלטים. רק מה, בין ביס לביס, רק תעזוב את המזלג. זה הכל, רק תעזוב את המזלג. אני רוצה לספר לך משהו מניסיון, לפני 28 שנה, אדמו"ר מפורסוב אמר בשיעור את העצה הזאת. אה, כולנו שמחנו, אמרנו, איזה עבודה קלה. באנו שבוע אחרי זה, אמרנו, אמרנו לאדמו"ר, כולם אמרו את זה לאדמו"ר. אמרו, גילים פה סוד. תדעו לכם, יש פה סוד, אתם לא יודעים את זה, יש פה סוד. יש דבק, לא נראה, וברגע שאתה תופס את המזלג, הוא, לא מתנת... הוא לא מתנתק מהידיים. המזלג לא, לא עוזב את הידיים, תנסו לעזוב את זה, תראו, תראו שאי אפשר לעזוב את המזלג. מה קציבו? פעם אחת, פעמיים, פעם שלישית, זהו. כבר המזלג לא, הוא נצמד ליד. הוא לא מתנתק, אתה, אתה יכול לדבר עם המזלג, תגיד לו רגע אני רוצה לעזוב אותך רק לשנייה אל תפחד, אני כבר, כבר לוקח אותך, המזלג יגיד לא לא, אין אין כזה דבר, הוא לא נפרד בידיים המזלג. מה, מה, זה, מה זה הדבר הזה? ברגע שמתעורר, ברגע שמתעורר העניין, אדם לוקח אדם, אדם לוקח ביס, פתאום כל הלב מתעורר על השניצל ועל הבקר ועל הסט... כל, ה... כל התוספות וזהו באותו רגע אי אפשר להפריד את האדם מזה, מה העבודה שלנו? העבודה שלנו זה, זה רק, תסי, רק תניח את המזלג, תניח את המזלג בין ביס לביס, בוא, תתחיל לעבוד על זה בנקודה הזאת, כל פעם קצת להתאפק, בכל דבר, לא, לא בכל דבר, שלא נשתגע, אבל כשאדם ייקח על עצמו כמה דברים, תתאפק רק כמה דקות, תמתין, עכשיו תמתין בזה, ובאמת יש בזה עבודה מאוד מאוד גדולה, בדבר הזה יש עבודה מאוד גדולה, למה? כי אנחנו מרגילים לאט לאט מרגילים את הנפש לשלוט על הלב. כל הנקודה, כל המושג העמוק של נקרא תיקון הברית, זה לא רק בתאווה הידועה, אלא זה בכל דבר, זה שליטת המוח על הלב, ולא הלב שולט על המוח. וזה, וזה ממש בדברים הקטנים של החיים שלנו. אומר רבנו, ובזה נבנה החומה הפנימית. החומה הפנימית נבנית בנקודה הזאת, בשליטה. זהו הגיבור הכובש את יצרו, זה שתי חומות שהיו בירושלים, היו בירושלים שתי חומות, חומת ירושלים, חומת ציון. החומות נפרצו, בי"ז בתמוז, בתחילת שלוש שבועות בין המצרים, בבית הראשון זה היו הבבלים, בבית השני זה היו הרומאים, פרצו, הם פרצו את החומות. החומות, למה נפרצו החומות? אז כתוב בספרים הקדושים דבר נורא, אם החומות הפרטיות שלנו נפרצות אז גם החומות החיצוניות של עם ישראל נפרצות. זה כל השמירה, כל מה שאמרנו, כמו שזה שומר על האדם באופן פרטי, מכל הדברים הלא טובים, ככה ככל שאנחנו, עם ישראל, יותר זוכה ללכת בעבודה הזאת של האמונה, בעבודה הזאת של הברית, ככה אנחנו בונים את החומות החיצוניות של עם ישראל. האויבים <ט pineapple> <אז> יכולים לרצות, לעשות לנו אין סופו דברים, אבל ברגע שיש חומות אין להם רשות, הם לא רואים את זה. הם לא רואים שבעצם כל בעל תשובה, כל התעוררות, כל התחזקות, היא בונה עוד אבן בחומה הזאת. הם יכולים, איראן רוצה לזרוק עלינו טילים, היא יכולה לרצות כמה שהיא רוצה, שום דבר לא יכול להתקרב. אז, אז העניין של שלושת השבועות של בין המצרים, שזה עניין שהתחיל בי"ז בתמוז בפריצת חומות, חומות ירושלים, זה היה נפרצו החומות בעם ישראל, בתוך הנפשות, הנשמות, נפרצו החומות, אז נפרצו גם החומות של, של ירושלים. ובאמת, עם ישראל בבית ראשון, הם סברו, מי יבוא? ירמיהו הנביא, אמר להם ארבעים שנה, הוא היה נביא ארבעים שנה לפני החורבן, הוא אמר להם, הקדוש ברוך הוא אמר לי, ירושלים אם לא תחזרו בתשובה, ירושלים תחרב, בית המקדש יישרף, הוא אמר להם את זה ארבעים שנה. והם ביזו אותו הם לא האמינו לו למה הם לא האמינו לו מדוע בעצם הם לא האמינו למה הם לא האמינו לירמיהו הנביא הם הכירו את ירמיהו הנביא אולי ידעו שהוא לא אדם פשוט או הם הכירו אותו בתור נביא אז כתוב חז"ל אומרים שהיה העם ישראל בבית ראשון היה להם נביאים רוח הקודש ידעו קבלה מעשית הם כל הזמן היו מורידים מלאכים בשמות של מלאכים, הם ידעו שמות של מלאכים, היו מורידים שמות מלאכים על חומות ירושלים. אמרו, מי יכול להחריב את ירושלים? יבוא אויב לירושלים, נוריד מלאכים על ירושלים. אבל צריך לדעת, אין עצה ואין תבונה כנגד השם. מה, אתם רוצים, לעשות, אתם רוצים, בגלל שאתם יודעים שמות של מלאכים, אתם יכולים לעשות משהו נגד הקדוש ברוך הוא? ירמיהו הנביא אמר להם, זה לא יעזור שום דבר. אז הם לא, הם, הם בטחו בידיעות שלהם. בטחו בשמות הקדושיים שהם יודעים להוריד מלאכים על חומות ירושלים. באותו יום שנגזר החורבן כי הם לא חזרו בתשובה אז מה, מה הקדוש ברוך הוא עשה? מה עשה? החליף את השמות של המלאכים הם כבר לא ידעו, את, כבר לא ידעו לקרוא להם החליף לכל המלאכים את השמות יום אחד הוא אמר כמה המלאכים בבוקר בנץ החמה היה תפילת שחרית למעלה גם למעלה יש תפילת שחרית בנץ הקדוש ברוך הוא אמר מהיום כל השמות משתנים היה שינוי, היה שם במשרד הפנים שם, שינו את כל הזה, כל התעודות זהות של כל המלאכים, שינו את זה. אבל עם אב ישראל קורא להם, קורא להם, קורא להם, הם לא מגיעים, הם לא מגיעים, אז באותו רגע הבבלים יכלו לפרוץ את חומות ירושלים. פרצו את חומות ירושלים, שלושה שבועות הרגו את, את עם ישראל, וכמה מיליונים מתו, כל זה, מאיפה זה התחיל? לא היה את העבודה של האמונה, ולא היה את העבודה, העבודה של תיקון הברית. אז נפרצו חומות ירושלים, והיה חומבן בית המקדש. אבל צריך לדעת כלל, ביסוד גדול, יש אחד המפרשים הגדולים, הבני שכר, שואל שאלה, הוא אומר, יש מדרש חז"ל שבמשיח צדקנו ייוולד אחרי חצות היום של תשעה באב, ורמז גדול יש לדבר הזה, שנשמת המשיח צריכה להגיע לעולם אחרי חצות היום של תשעה באב, מה, מה, איפה זה, איפה הרמז? כתוב במגילת איכה ירמיהו הנביא כתב את מגילת איכה, כתוב שם דוב אורבו לי ארי במסתרים, דוב אורבו לי ארי במסתרים, משל שהקדוש ברוך הוא כביכול דוב ואריה, אומר הבני שכר העניין של האריה במגילת איכה כתוב אריה, אבל כשאנחנו קוראים אנחנו קוראים ארי, אז אנחנו לא קוראים את מה שכתוב, ידוע שיש בכמה מקומות בתנ״ך שהקריאה לא כמו הכתיבה ויש לזה סיבה, אז אז זה אומר, אומר הבני שכר, למה פה אנחנו קוראים, כותבים אריה, במגילת איך כותבים אריה, וקוראים ארי, בלי ההיא האחרונה. אז זה אומר, אומר שיש פה רמז גדול מאוד. העניין של האריה, הרי זה מדבר, זה מרמז על הגבורות של הדינים של תשעת הימים. זה, זה, זה מה שאומר החורבן בית המגדל, זה מה שאומר ירמיהו הנביא, דוב עורבו לי, ארי במסתרים. אומר, אומר הבני שכר, כמה שעות יש לנו בתשעה ימים? כל, יש לנו תשעה ימים, כל יום 24 שעות. עשרים וארבע שעות כפול תשע כמה זה יוצא? מ לעשות תשובה לשורי חשבון שלא הקשיבו בכיתה ד' זה יוצא בדיוק 216 216 שעות יש בתשעת הימים הגימטריה של המילה אריה כמה זה? 216 אז זה האריה שזה עניין הגבורות זה ב-216 השעות של תשעת הימים זה מה שאומר, זה מה שאומר ימיהו הנביא במגילת אחד, דוב ועורב הוא לי, ארי במסתרים. אז למה אנחנו קוראים בקריאה, למה אנחנו מורידים את האי האחרונה של המילה אריה, ולא אומרים אריה, אומרים ארי, אומר הבני שכר, כי בחמש שעות האחרונות כל, מתמתקים כל הדינים של תשעת הימים, ואז נשמה של משיח באה לעולם. אז זה, אז זה רמז שנשמת המשיח באה אחרי חצות יום של תשעה באב לעולם. אבל הוא שואל שם הקושייה. כושל הבני סחר קושייה לדבר הזה, אומר, הבני שכר אומר כך, אומר בשעה שנשמה של צדיק גדול באה לעולם, צריך שבעולמות שבע, הרוחניים, זה הכוונה בעולם האצילות, צריך להיות איזו בחינה של התעוררות, מדרגה גבוהה בשפע גדול, נקרא איחוד גדול בעולם האצילות, להביא נשמה כזאת לעולם, זה שצדיק בא לעולם, אומר הבני שכר, כל שכן אם נשמת המשיח צריכה לבוא ביום הזה צריך להיות למעלה איזה ייחוד מאוד מאוד גדול. אומר איך זה יכול להיות? הרי נרחב בית המקדש, היום הזה זה יום של קינות, של, של, של צום, תענית, יום של צער על חורבן בית המקדש. איך יש כזה ייחוד למעלה, איך יש ייחוד כזה גדול למעלה שיכול להביא את נשמת המשיח לעולם? זה הקושייה של אבני סחר. אז אומר אבני סחר דבר נפלא מאוד על הדבר הזה. אומר אבני סחר, אומר בשעה, בבית ראשון היה את הארון, בית שני כבר לא היה ארון הברית, בבית ראשון היה ארון הברית, הארון בקודש הקודשים שם היו הלוחות, אנחנו יודעים על הלוחות היו שני כרובים, כמו שכתוב בפרשת תרומה, כבר היה שני כרובים פורסי כנפיים פניהם איש אחד אל רעהו, כרוב אל כרוב אל רעיהם, מסתכלים אחד על השני והם היו עושים מזהב טהור, כמו שכתוב בפרשת תרומה, חז"ל אומרים, חז"ל אומרים יסוד כשישראל עושים רצונו של מקום, הקרובים היו מסתכלים אחד על השני. אם ישראל לא עושים רצונו של מקום, מה היה קורה לכרובים? היו מפנים את המבט. לא רוצים, לא לא מסתכלים אחד על השני. כל כרוב מסתכל אחורנית, לא מסתכלים אחד על השני. שזה ללמד אותנו שאנחנו לא עושים רצונו של מקום, אז אנחנו מפנים את המבט שלנו עם הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא גם מפנה את המבט מאיתנו. זה נקרא ייחוד אחור באחור. אין קשר, או כמעט אין קשר. הקדוש ברוך הוא כועס עלינו, לא רוצה להסתכל עלינו, אנחנו לא מסתכלים עליו, הוא לא מסתכל עלינו. הכרובים היו מגלים את ההנהגה הזאת, היו רואים את ההנהגה, אם אנחנו בסדר עם הקדוש ברוך הוא לא בסדר, היו רואים את זה על הכרובים בבית המקדש, כך כתוב בחז"ל. אבל אומרים חז"ל דבר פלאי, אומרים ביום שהם, שהם שרפו את בית המקדש, בתשעה באב, בבית ראשון, ששרפו את בית המקדש, אז מי עזר לבבלים, הקסדים, מי עזר להם? האויבים עתיקי יומי שלנו זה המואבים, תמיד המואבים היו נגדנו, המואבים עזרו להם, ברגע שהתחילו לשרוף את בית המקדש מה המואבים עשו, המואבים אמרו לבבלים, הם פחדו להיכנס לקודש הקודשים, הבבלים פחדו להיכנס לקודש הקודשים, היה להם אמונה הם פחדו מזה, המואבים אמרו אנחנו לא רואים אף אחד, נכנסו, הם נכנסו כדי לקחת את הארון הברית, את הכרובים, מה הם ראו את המצב של הכרובים? מצב שאף פעם לא היה, מה היה המצב של הכרובים? מחבקים אחד את השני, הכרובים חיבקו אחד את השני, המואבים טיפשים, מה הם עשו? הם אמרו כביכול הם אמרו, הם לקחו את זה לאיזה מושגים של עבודה זרה, בטיפשות שלהם לקחו את זה למושגים של עבודה זרה, אבל הרי זו פליאה גדולה, עכשיו, עכשיו הקדוש ברוך הוא מעניש אותנו בעונש הכי גדול, חורבן בית המקדש, שורפים את בית המקדש, הכרובים מחבקים אחד את השני, אומר הבני שכר ברגע שהקדוש ברוך הוא נותן מכה לבן אדם, באותו רגע הוא מחבק אותו. זה צריך לדעת. כשהקדוש ברוך הוא כל כך כואב לו, שהוא צריך להעניש אותנו, שבאותו רגע שיש את השריפה של בית המקדש, באותו רגע יש חיבוק. אז, אז באותו, ביום הזה של תשעה באב, יש את האיחוד הכי גבוה, שאין שום ש... יום בשנה שיש כזה איחוד. בימים טובים, ביום הכיפורים, אנחנו חוזרים בתשובה הקרובים, מסתכלים זה על זה, אבל מתחבקים, זה רק בחורבן בית המקדש. זה הקשר הנצחי בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אומר תראו מה אני עושה, אני מחריב לכם את בית המקדש כי אתם לא ראויים, שורף אותכם, אתם יוצאים לגלות, אבל באמת מה המציאות האמיתית שלי איתכם כרגע? בעולם הזה מה אנחנו רואים? בעולם הזה אנחנו רואים חורבן, הרס, ואורך המכפר עוון, אבל בפנימיות מה קורה? צריך לדעת הקדוש ברוך הוא מחבק אותנו, לכן כל אדם ידע שבאותו רגע שהוא מרגיש שהוא קיבל איזה מכה, איזה סתירה מהקדוש ברוך הוא, הוא מרגיש מידת הדין תדע לך, באותו רגע תדע שהקדוש ברוך הוא עכשיו מחבק אותך, אל תיבהל, עכשיו אל, אל תדאג, הקדוש ברוך הוא שומר עליך יותר מאשר, יותר מאשר כל הזמנים, עכשיו הוא שומר עליך, אומר אבני ישכר לכן אפשר להביא את הנשמה של המשיח לעולם, מצד החיבוק הזה, שזה נקרא איחוד מאוד מאוד גבוה למעלה, עכשיו הנשמה של המשיח לכן היא באה אחרי חצות יום של תשעה באב, ירצו של ישכר. <תודה>